הערב חברת דרייבר, השכרת נהגים, בשיתוף פעולה עם עמותת אור ירוק ועיתון מעריב, מסיעים כ-50 בליינים צעירים הביתה ללא תשלום. ביצענו הרשמה ב-NRG ונרשמו כ-50 נהגים שמבקשים את השירות הזה הלילה בחינם. אנחנו מחברת דרייבר, מה דעתכם על הסעה הביתה? מסוגלים להפיל אותנו גם. אם שותים, יש נהגים, מסיעים אותך בחינם. תפרסם אותי בעיתון! איפה זה הולך? אני גם יכול... אנחנו יודעים כל יום חמישי בלילה, כל יום שישי לתאונות שאפשר היה למנוע אותן. הסיפור של השנים האחרונות, שחבר'ה לצערי הרב משתכרים עד אובדן העשתונות. חבל שקובעי המדיניות לא נמצאים פה עכשיו יחד איתנו. זה עוד יחסית מוקדם, אנחנו 12:50 בלילה וכבר אנחנו רואים חבר'ה שיכורים, כבר לא יודעים מה הם מדברים. והרגע של מהשכרות ועד לתאונה הוא כל כך קצר, ולכן היוזמה הזאת של החבר'ה מדרייבר היא יוזמה מאוד מאוד מבורכת. למעשה יכול להיות שהחבר'ה האלה שיקחו הלילה 50 נהגים, יכול להיות שהם הצילו את החיים של אחד מהם. המעשה הזה של הנהגים הוא מעשה אציל, הוא מעשה התנדבותי יוצא מן הכלל, ואני מקווה שאלה שלקחו אותם או אלה שחשבו כתוצאה מזה שראו אותם, בסך הכל הצלנו לפחות נפש אחת, ואז עשינו עולם ומלואו הערב.